וגם אחרי שנשפכו אינספור טיפות אדם וגם כל הדמעות שדלקו אחריהן כמו כלבים בעקבות העובדים או הבעלים. ויותר מזה, גם אחרי שהביאו את האבות, הסוכנים, שעמדו כמו אבני דומינו אחד אחרי השני, עם המבט המקפיא שנולד עם הבן וההיסטוריה שכבתה אינה יודעת סובה. אחרי כל זה, תספיק מילה אחת של דרוויש, מספיק שיעבור ביפו רכב אחד, ומתוכו ישמע את עומר אדם או זהב הבן. מספיק עובר אורח שיביט בי והתבלבל, והביט בו והתבלבל בעצמי. האמת שהספיק שהמועלם ישב מולי בדממה הנחוצה, ושתי כוסות הקפה בינינו, ובאותו הרגע לא אתבייש לומר, תסבירו לי עוד פעם, כי עדיין לא הבנתי, איפה נגמרים המזרחים ומתחילים הערבים. תודה.